הוא נולד וגדל בפתח תקווה, בנם של שמחה ורמי. כילד הוא מאוד אהב צילום אופנה, והיה צלם כזה של החבר'ה בשכבה. בצבא הוא חזר בתשובה, ובכל זאת לא ויתר על החלום שלו להיות צלם אופנה, אבל יש לו כללי צניעות מאוד ברורים, מה שלא עוצר אותו מלהיות צלם מצליח בארץ ובחול. הוא רק בן 27, נשוי לעדן ויש להם 3 בנות. ערב טוב לצלם האופנה, טל אבודי, מה נשמע? ערב טוב, עדן, קרה בצדיקה. יאו, איזה כיף שאתה פה. כיף, כיף כן, אני מאוד שמחה שבאת, כי צלמים הרבה פעמים יש להם, כאילו, עזבי אותי, אני מאחורה. אבל אני חושבת שיש לך מסר כל כך חשוב, שכן חשוב לדבר עליו, ובגלל זה היה לי חשוב שתגיע, ואני שמחה שבאת. אבל בוא נתחיל כזה לאט לאט. אתה בן 27, הספקת כל כך הרבה, התחתנת כבר 3 בנות, קריירה בינלאומית, מה אתה באיזה... כאילו כשרואים אותך, אתה בן אדם מאוד רגוע, גם כשאני עובדת איתך, אתה על הסט, אתה בן אדם טרנקילו לחלוטין, אבל חייב להיות בעירה כזאת איפשהי, איפשהו. כן, אני, את האמת שכל דבר שאני עושה, אני לוקח אותו לאקסטרים, אז גם כשעזרתי בתשובה, זה כאילו, זה היה באמת, נחזור כזה באקסטרים, התחתן מהר, להביא ילדים מהר, לפתח קריירה מהר, הכל עשיתי, כאילו, אם אני עושה משהו, זה עד הסוף. אז זה אולי באמת, כאילו, גיל 27 והספיק הרבה, כי אני באמת כאילו רוצה להספיק את היעדים שלי מהר, אם אני עושה דברים, זה כאילו באמת להיכנס אליהם. מה אתה עושה בגיל 30? בגיל 40? בוא נראה מה השם יביא. זה גם נכון. זה הכי נכון. אפשר לדעת. אתה צודק. אתה באמת שומר תורה ומצוות, ואתה עובד מן הצד השני בעולם שהוא ממש אחר לחלוטין. איך אתה מצליח לשלב בין כל העולמות האלה? אז אם חוזרים לעניין הזה, שבאמת שירצית חתן מוקדם, באמת כדי שלי את הבסיס, את הבית שלי, שכאילו ישמור עליי מכל ה... המולה וכל העולם הזה שבאמת נחשב די פרוץ. אז ברגע שיש לי את המשפחה שלי ואת אשתי, שכאילו אני חוזר מהסטודיו והזה, באמת לאישה ולבסיס של הבית, שזה מה שמחזק לי גם את העניין של התורה והמצוות, ויש לי את הבסיס הרגוע שלי, את הבית הזה. זה נראה מה שבאמת שומר עליי גם עם זה. כמובן שאני משמע כל יום שיעורי תורה, כל יום בלופים, אני נוסע לצילומים, יש לי בדיסקים של כל הרבנים, הרב איגל, הרב זמי, הרב זה. כן. אז כל דבר שאני עושה, תמיד אני מכניס את הקדושה לבפנים. אבל, אוקיי, בוא נבין רגע בדיוק מה תנאי, מה תנאי הצילום, כאילו הצניעות שאצלך קוראים, מה הם מבחינת? כן, בעולם אנחנו נזה נחשב מאוד מאוד נוקשה, כי אני מצלם עם חולצה עד המרפק, ומכנסיים ארוכים, בלי מחשוף, בכלל. זה מאוד קשה. אז כן, החילונים זה מאוד... אבל היום... רגע, היום אני יודעת שכבר יודעים את זה, וכבר, אוקיי, טל, כן, זה בסדר, אבל איך היה בהתחלה? זאת אומרת, זאת גדר מאוד מאוד נוקשה, זה יכול לשים לך המון רגליים. אז התחילו הרבה חששות, הייתי תמיד מרגיש בעמדה שאני כאילו צריך להתנצל, היום מתקשרים אליי, כאילו, יכולים את העבודות שלך, רוצים לצלם איתך, אבל תמיד אני הרגשתי כאילו אני צריך לבוא ולהתנצל ולהגיד להם, שמיעו, אתה בלעת רוצה לעבוד איתי, כי אני כאילו מצלם צנוע ויש את הדברים האלה, כאילו באתי בעמדה של חוסר ביטחון, ואורך השם היום הם כבר כאילו כל סבבה מכירים ויודעים, ובין זה התחיל בעמדה של ממש חוסר ביטחון. אבל השם הראה לי שזה אפשרי. אז איך המשכת בכל זאת שיש את החוסר ביטחון הזה? איך לא נשברת? איך לא כאילו אמרת, טוב די, יאללה, אני נכנע. האמת שיחסית כבר מההתחלה כאילו היה את האלה שאמרו לי לא, וגם היה את הרבה אלה שאמרו לי כן, כאילו. השם חייב אותי באמת לאנשים, שבאמת כאילו אנשים גדולים בתעשייה, שבאמת האמינו בי ו... גרמו לי לצמוח, ממש דחפו אותי ודחפו אותי, דחפו אותי, באמת הייתי את יד השם מכוונת אותי לאנשים הנכונים, כאילו באמת נפלתי על אנשים, כאילו אחד אחד. מדהים. ממש. ואיך הדוגמניות מקבלות את זה? לא, בהתחלה באמת זה היה באמת להסביר להם לפני, כאילו, ובאמת להכין אותם, כי זה באמת זה היה די מלחיץ לבוא לצלם כזה, שכאילו, מעבות, יש בנות שכן דווקא עבות לחשוף טיפה, או גם... פורסמות כלשהם, שכן אומרות שיש להם טיפה, אתה מפתח בחזה נגיד, זה טיפה שיהיה אוויר, הם קוראות לזה, אוויר. אז תסביר להם גם שאפשר להיות יפה גם בלי האוויר הזה. להפך. זה טיפה, כן. הם רואות את זה בסוף? אתה מצליח לשכנע? זהו, בסוף, תמיד סופי מוצאים, שבוע שעבר צילמתי מישהי, שפני 4 שנים, אתם רוצים לצלם אותה, זה אומרת מפורסמת, שפני 4 שנים, יומיים לפני, ביטלו את הצילומים, כי חששה מעצניות. וממש יומיים לפני הצילומים שלה, זה השער לעיתון מאוד ידוע, יומיים לפני הם דחו את הצילומים כי זמרת חששה מהצניעות. וואו. לפני שבוע נתקלתי, כי צילמנו את ה... לפני שבוע, ופתאום סוף היום הצילומים אמר לי, תקשיב, אני רוצה את התמונות האלה, פוסטר אצלי בבית. מה נתת אותם בבית? זה בחיים לא היה לי כאלה תמונות אמנותיות. יאללה. וכאילו זה היה סגירת מעגל, כאילו לאהבתו, זאת אומרת שחששה לפני 4 שנים, פתאום היא כבר קיבלה את הצניעות, כאילו, ופתאום רוצה את זה, תלו אצלה בבית. כי זה יפה.
כי זה יפה. מדהים. כאילו הוכחתי לה שברוך השם, כאילו שהצניעות, ברוך השם, זה משהו שכאילו יכול לעבוד ועוד בתלהבות כזאת, כאילו. מדהים. כן. ואשתך, מה, היא לא חששה? אתה מכיר את אשתך, אז זוג צעיר, מתחיל את החיים, אז מה אתה עושה? אני צלם, מה? צלם, מה? כן. צלם אופנה, לא עכשיו צלם חתונות חרדיות, בוא. האמת שמחתחילה אמרתי, כאילו, אני בא, אני. זה הכרנו בשידוך כזה, דרך אתר עיקרויות. אז הגעתי, כאילו, ואמרתי, אני אומר לה, מי אני? אם את תקבל את זה, תקבל. כאילו, אני לא עכשיו בא לסרוק אותה, אני איש נדלן. כאילו, אני אגיד לה, אני בא ואומר לה, מי אני? כמובן שאמרתי שאם באמת זה מרגיש שזה השידוך שלי, ואני מרגיש שזה מתאים, ואם תגיד לי שלעזוב את הצילום, אז אני באמת מוכן לעזוב את הצילום. וואו. אמרתי לה גם את זה, כאילו, שכאילו, קודם כל תדעי מי אני, אני מאוד אוהב אופנה, מאוד אוהב צילום, ואני לא רוצה לעזוב. אם נגיד השלב בחיים שאת אומרת לי שזה לא מתאים לך, מבחינתי באמת אני רואה את הערך של המשפחה, ערך עליון ויותר חשוב, אם זה באמת יפה לך, אז אני מבחינתי בעזרת השם בלי נדר, משחרר עוזב בשביל הבית. אבל? אבל היא, ברוך השם, רואה אותי שאני צומח ותומכת בי, ורואה שברוך השם שזה מחזק אנשים גם לקבל הודעות, פידבקים טובים, אז היא באמת... אבל בהתחלה איך זה היה? עכשיו כן, עכשיו כולם רואים, עכשיו זה לא חוכמה, אבל בהתחלה... זהו, גם בהתחלה גם היה קשה, אבל גם היה את הקנטרגים שכן הרימו, אז הסתמכנו לדווקא על מה שכן הרים, לא רוצים ליפול למה שלא מתאים. אז היא תמיד... אבל איך אתה עושה את זה? אתה מגיע ל... מגיעים אליך לסטודיו, יש יום צילום, היי! באים לחבק, נשק? זה כזה. זה כזה, אה? כזה כאילו, רגע. כן. טוב, אם אני עשיתי את זה לביבי בשידור חי, כולם יכולים לעשות וואלה. את זה. מה אני אעשה? כן. אז זה היה כזה כאילו. והם לא נעלבות? בהתחלה, אז אפשר כזה, אז אפשר ככה כזה, אפשר יעד כזה, אבל גם אני מסבר להם שלא, ו... באמת אני כבר לא זוכר מה היה, אבל זה כאילו, זה עבר, זה החליק. ובחול? מילא בארץ עוד מכירים את זה, אומרים, אה, כן, דוס, זה... כן, אז בחול זה יותר בסביבה. כולם בכלל לא מכירים את זה. אין להם את העניין הזה של השמירת נגיעה. אין להם, הם לא מבינים. אז בחול, כאילו כן, זה קצת יותר מסובך בחול. אז מה אתה עושה? עושה ככה, אבל אם לא מבינים, אז אני כאילו לא רוצה לייבש, אז אולי כן תהיה איזה לחיצת יד קטנה, אבל תמיד אני... נגיד, גם אסביר לפני, אם זה צוות, אז אני כן אסביר לפני. מראש, זה תמיד... לחסוך את האי-נעימויות האלה. כן, כן, אנשים מבחינים את זה קשה. לא, לא נעים. אם יש הרבה אנשים סביבך בכלל, אז זה לא... בכלל, אתה מייבש. מרגיש לא נעים. טוב, אבל לא גדלת תמיד בבית דתי. לא. בעצם זה לא בהתחלה בכלל בית חילוני. מה אתה זוכר דווקא מהתקופה הזאת? אני זוכר יום שבת, הולכים תולי ג'יפים, המשפחה, מטיילים, כאילו... הם שואלים אותי, מה זוכר שבת? אני אומרת, יאם, מה אני יכולה לזכור משבת? שבת זה יום יוצאים החוצה עם החבר'ה, עם כל המשפחות, עם כל ה... זה היה שבת, כאילו, לא הבנו מה זה שבת באמת. ואז אבא שלך החליט לחזור בתשובה. אבא שלי בדי פתאומיות חזר בתשובה. ואיך קיבלתם את זה? מה, איך... זה היה, מבחינתי זה היה בתחילת טראומה, לי, לכל המשפחה. כן? כן, זה היה... זה לא היה, זה לא בא בנעימים. התשובה שלו לא באה בנעימים? אצלו כן, אצלנו זה היה כאילו, זה היה בפתאומיות, לא, אני מבחינתי... פתאום הוא החליט לחזור בתשובה? לי לא היה הכנה לפני, כאילו, לא ראיתי את ההדרגה של זה, זה פתאום זה היה בבום. גם הייתי יחסית די צעיר, אז אני לא... לא ממש זוכר. כן. אבל מה, איך הוא היה בבית? הוא אמר, אתם חייבים לשמור, אתם חייבים... זה או שהוא אמר כל אחד? זה היה די בהכרחש, אבל דווקא היום אני כאילו יכול להבין אותו שהוא כאילו מבין את האמת, הוא רוצה שהילדים שלו ייכנסו לאמת הזאת. היום אני רואה את זה שיש לי ברוך השם בנות, אז כאילו אני יודע שגם הייתי, אם הייתי שחוזר בתשובה, גם הייתי רוצה להנחיל להם את זה, כאילו... כנסו איתי לאמת הזאת. כן. אבל לא היינו בזה, אז הוא כן, כאילו, תבוא תראה בבית כנסת, תתיישב בבית כנסת, כאילו, ואחרחה, תפתח את העמוד הזה, וכאילו, אתה הסתיים, התפילות פה, כאילו, הוצאת את החוצה. וואו. כן, זה לא... זה מדהים שזה לא עשה לך אנטי. אולי בהתחלה כנסת היה אנטי, אבל... עזוב, שורה תחתונה, אתה דתי, כיפה, בית דתי, זה מדהים. היה תהליך, שמי, זה לא בשניות נהפכתי, כאילו... איך התהליך שלך? מתי אתה התחלת לשמור שבת? טוב, אני בתור ילד מאוד חרדתי. נראה לי שהחרדתיות קצת לא עזבה אותך. לא עזבה. לא. הוא לא הוריד את המסכה? הוא שטף את הידיים עם אלכוג'ל כבר 5 פעמים. אלכוג'ל בכיס תמיד. בכיס. זה איתי. כן, אבל... החרדה היום הרבה יותר ממותנת, כי יש לי את האמונה, אז בעצם כשאתה לומד שיעורי אמונה כל יום, אתה נכנס לזה, אתה כאילו די ממתן את עצמך. בתור ילד, החרדתיות הייתה מאוד מאוד מורגשת. אז היה לי טיול שנתי שאני אשכח, לא אשכח שהלכתי, ובעצם הרגשתי כאילו, לא הרגשתי טוב.
זאת התעלפתי שם, זה היה חמת גדר, נראה לי, התעלפתי שם חמת גדר על הרצפה, כולם מעליי, כולם זה, והרגשתי כאילו, אני בתור ילד חדתי, אמרתי, טוב, סוף העולם, אני כבר זהו, מהיום הזה לא חוזר כאילו. אני זהו, דיברתי עם השם, תוך כדי שכולם מעליי כזה, אמרתי, השם, אם אני ניצל מזה, כי חשבתי שאני מת, כאילו. אמרתי, השם, אם אני ניצל מזה, אני שומר שבת. מכדי של החרדה זה התחיל. ואת האמת שכאילו, ניצלתי, אבל לא שמרתי שבת. יואו, היית לפני בר מצווה? זה היה לפני בר מצווה. בסדר, נו. ואז היה עוד, בתור ילד חדתי, קיבלת עוד מנה, עוד משהו שאני לא זוכר מה היה, היה עוד איזה משהו, עוד איזה אירוע, שבו אמרתי גם, טוב, השם, הפעם אני יוצא מזה, אני באמת שומר שבת. וגם מזה כאילו ניצלתי, ואז באמת אמרתי, טוב, אין ברירה, אני הבטחתי כבר פעמיים, מה עושים, כאילו? שמור שבת. וככה התחלת לשמור שבת? אז זה התחיל בעצם, שמרת שבת התחילה מחרדות, האמת, כן. איזה קטע. אבל עם הדרך, עם הזמן, באמת נכנסתי לזה עמוק, אבל זה היה תהליך. לא בין אחד. איך הבית התנהל? זאת אומרת, מה, אבא שמור שבת, אתה כבר שמור שבת, והשאר מה? אז ברגע שאני התחלתי לשמור שבת, אז גם אמא שלי הרגישה בנוח לשמור שבת. בתחילה גם היא לא התחברה, אבל עם הזמן היא כן, כאילו, סוג של אמרה, אני אשמור שבת אולי שהילדים יגדלו, שאני לא צריך את ההסעות שלהם בשבת, שאני ארגיש כאילו שאני חוסמת אותם, היא מודדת בשבילנו. אז ברגע שאני התחלתי לשמור שבת, כאילו זה כאילו נתנה את האישור שגם, וואלה, גם את יכולה. מדהים. אז שאני התחלתי לשמור שבת, גם היא התחלתי לשמור שבת, זה ממש ביחד. יפה. כן. ושאר האחים עוד לא. עוד לא. זאת השם. פרלים עליהם, חזק, כל יום. זה יבוא. יבוא, הכל יבוא בסוף. היית מאוד צעיר אז שהחלטת את החלטת הרת גורל הזה, היו רגעים שהתחרטת אותה לאורך הדרך? שמי, היה רגעים שאתה רגיל לצאת בחברים עם שבת, כאילו גם שישי בערב זה היה יציאה לסרט, כאילו. נכון. שישי בערב כל המצאים מהקניון, כאילו עם הגלידה, עם הסרט. אז פתאום זה היה התחלה קשה, כי זה כאילו לצאת מהחבר'ה. כאילו, זה היום שמבלים בעצם. וואו. ואז גם שאתה, טוב, אתה לא יצא איתם, אז אתה בבית, אז אתה גם בבית, האחים שלך רגילים לראות את התוכניות של השבת, יש תוכניות שבת, כאילו נועל השבת, רואים את התוכנית הזאת והזאת. אז אתה יושב בחדר ואתה מבין שאתה כאילו, אתה שומע את הטלוויזיה ברקע ואתה אומר כאילו, אתה לא יכול לשבת לראות את הטלוויזיה, כבר כשומר שבת, אתה לא יכול להיכנס איתם לחדר. אז זה היה מאוד עבודה עצמית קשה מאוד. איפה אבא שלך היה פה בשלב הזה, נגיד, שאתה יושב לבד בחדר והם רואים טלוויזיה? וואלה, אתה באמת לא זוכר. קטע. לא זוכר. מעניין. אתה יכולה להגיד לך, בואו נעביר ביחד, צחק איזה שש בש משהו, נעביר את הזמן. באמת, אני לא זוכר מה היה, אני זוכר לזכור את הסיטואטה שאני יושב כאילו, ואני מתחבט עם עצמי, אתה הולך, לא, אתה לא הולך, החלטת, תיכנס לזה. ועמדת בזה? בתור יד קטן עמדתי, אני גאה בעצמי, שוואלה, כאילו, מאיפה היה לי את הכוחות האלה? מדהים. וואלה, גאה בעצמי. כן, צודק, צריך, צריך, זה לא פשוט. איזה ילד היית באמת? ביסודי הייתי ילד כאילו יחסית מקובל, אני זוכר שדווקא בגיל החטיבה, גיל שאתה כאילו מאבד את עצמך, אני זוכר שכאילו התחיל לי חדשקונים, זה הצערת הילדים, כאילו התחיל לי חדשקונים ואז לוקח חקותן ואתה נראה כמו סיר אדום לוהט. כן. שפתיים יותר פשוט, יש לך את השפם בר מצווה, אף שלך גדל בלי פרופורציה, אתה מרגיש שהכי חיור בעולם, ואני זוכר שממש לקחתי את זה קשה, היה לי כאילו, וואו. היה לי תקופה קשה, לא קיבלתי את עצמי, ואנשים גם כאילו די לעגו לי על איך שהייתי נראה. אז מאוד נכנסתי לזה, גם עם החרדתי, ילד חרדתי ודרמטי, בתוספת כל מה שהיה נראה בפנים. זהו. זה היה כאילו שילוב אחד למטה למטה. אוי ובוי. כן, אני הייתי תקופה לא קלה, בתור נער. אז איך התמודדת עם זה? היום אני מבין שהמפלט שלי זה היה דרך הצילום, שבעצם מצאתי את עצמי כאילו... מקבל את הביטחון שלי דרך הצילום, הייתי מצלם, נתחיל עם ידידה טובה שצילמתי ועבר לעוד ידידה ועוד מישהו טיפה יותר מקובלת, כאילו, וזה מה שכאילו נתן לי את ה... לגיטימציה. כן, כאילו, גם מסתם אחורי המצלמה וגם נהנה מהתחריב שלי וגם, אבל כאילו, החבר'ה גם מתחילים להרגיש אותה, כאילו, עם הזמן זה יבנה, הצלם של השכבה, כאילו, ואז אתה עובר ממצולמת למצולמת בשכבה, וכאילו, וזה עולה הדרגה ממי שהיא טיפה פחות מקובלת, למקובלת, מקובלת, מקובלת, כאילו, אתה כבר מרגיש כאילו אתה נכנס לשבון כזה טוב. העולמות של הגדולים. כן. ומאיפה בעצם למדת לצלם? זהו, בתור נער לא למדתי לצלם. זה התחיל בתור אהבה לאופנה, לא הבנתי שאני רוצה לצלם, אהבתי כאילו את כל התעסקות של לבנות, כאילו, איך ה... חברה, אז זה היה חברה, חברת נראית, איך היא, מה הייתי לבש, מה הייתי, זה... כל את הסקות של האופנה. שזה מדהים, כי זה לא... מה זה שייך ל... אתה יודע? אהבתי אופנה מגיל קטן, גם אח שלי מאוד אהב אופנה, ונראה לי הוא זה שכאילו די הכניס אותי לזה.
אז כאילו, מאהבה לאופנה, זה כאילו, הצילום בעצם מבחינתי מאגד את, את הכל ביחד, כאילו, אני כאילו בסופו של דבר חותם את כל האיפור, שיער, בגדים, זה הצלם חותם את זה. נכון. נראה לי שהרגשתי כאילו בזה, אני כאילו ממש מאגד את כל האהבות שלי ביחד. אמנם לא עושה את השיער וזה בעצמי, אבל כאילו אני מכניס הכל ביחד. מדהים. כן. טוב, אנחנו נצא להפסקת פרסומות קצרה, ואנחנו כבר נחזור, וטלי, ספר לנו בעצם איך הוא הפך להיות צלם של כל הכוכבות הכי גדולות, איך הוא בכלל הגיע לעבוד בחול. כבר חוזרים. תודה שחזרתם אלינו, נמצא איתי צלם האופנה טל אבודי. אז התחיל בתיכון, צילמת את החבר'ה, איפה, מתי השלב שזה בעצם נהיה מקצועי? טוב, הייתי מצלם את החבר'ה, מעלה לפייסבוק. הפייסבוק זה היה הפלטפורמה, כאילו. כן. וזכור שכבר כיתה י"ב כבר התחלתי כאילו לרחרח כבר מחוץ לבנות מהבית ספר. אמרתי, ננסה ריח רוח כזה יותר רציני, הייתי שולח הודעות בפייסבוק לדוגמניות, כאילו חי בסרט, כאילו אני יכול להגיע עכשיו לבר רפאלי בגיל 18, כאילו, בגיל 17. שלחתי הודעות למלא דוגמניות, גם מתחילות, גם טיפה זה, הייתי ב... חשבתי שכאילו כאילו מרמים לך בשכבה שאתה צלם על, אתה חושב שאתה באמת צלם על, אז כאילו שלחתי הודעות גם לאנשים שכאילו עכשיו אומר עצמי, וואלה, איך שלחתי להודעה בכלל? כאילו שלחתי הודעות, וכאילו בסופו של דבר ענתה לי מישהי שהייתה במלכות היופי, קוראים לה אסתי דיסקין, והיא כאילו הדוגמנית הראשונה שבאמת כאילו באמת שמחה עליי וצילמתי אותה. הייתי מצלם אותה הרבה, כבר התחברנו, והייתי מעלה את זה לפייסבוק. עד שבעצם סוכן התלהב מהתמונות האלה, וסוכן גדול, קוראים לו שי ארבל, ממש אהבת התמונות שעשיתי לה, והוא זה שבעצם כאילו סוג של היה גושפנקה הראשונה שגילה אותי כאילו. אז הכל בעצם התחיל די מהפייסבוק, מהצילום בפייסבוק. מדהים. האמת שכבר הייתי מעלה תמונות לפייסבוק, ומדבר עם השם, כבר הייתי בהליך תשובה, הייתי מעלה תמונות לפייסבוק, ואומר, השם חבר אותי לאנשים הנכונים, כאילו הייתי מעלה תמונה, הייתי אומר, הייתי עושה תפילה לפני, כאילו שיר למעלות זה, השם מכוון אותי לאנשים הנכונים, התמונות שאני מעלה, שזה יגיע לאנשים הנכונים, ובאמת הרגשתי את ההשגחה כבר אז. באמת, בצבא, היית ברבנות הצבאית? כן. מה, לא היית דתי אז, לא היית עם כיפה, לא, איך הגעת דווקא לרבנות? זהו, הייתי באמת, זו תקופה שלא הייתי ממש, כאילו הייתי שומר שבת, אבל לא באמת הייתי דתי, לא היה לי כיפה על הראש. והגעתי לשיבוצים, ופתאום אמרנו שיבוצים שאתה משוייך לרבנות הצבאית. למה? סתם? אני לא מסכים. זהו, אוכי בן הזה, כן, אני... זה ברור. אני כאילו לא הבנתי באמת, כאילו, איזה קטע, כאילו, אמרתי, וואי, איזה קטע, כאילו, אני בלי הכיפה. אמנם היה לי כיפה בכיס, והייתי מוציא נגיד לברכות וזה, אבל לא היה לי כאילו... סממנים חיצוניים. לא היה לי אף סממן, לא היה, כאילו, לא עשו לי תחקיר לפני, אתה בא משפחה דתית או משהו. שלחו אותי לשם. וזה באמת הייתה יד השם, כי באמת שהגעתי לשם, הרגשתי כאילו, אני בא, כאילו עם החילונים תמיד הרגשתי, כאילו אני הכי דתי לאדם, הייתי בית ספר והרגשתי כאילו, וואלה, אני לאדם דתי, רצח, כאילו. ברור. ואז הגעתי לצבא, אני עם כל הדתיים סביבי, ואני פתאום כאילו מרגיש חילוני לאדם. כאילו, מה אני עושה? אני רק שומר שבת, אבל אני לא עושה את כל התפילות, אין לי כיפה, אין לי כלום, כאילו. דווקא שם, עם כל הדתיים, הרגשתי כאילו, תעלה רמה. אז שם באמת היה לי את החיבור. אז שם בעצם החלטת? אמרו לי, תשלים, יש תשלים עניין פה, יש מנחה, אז נכנסתי כאילו, פה עוד משהו. הייתי גם בלשכה של הרב הראשי לצה"ל, רפי פרץ. שם גם כאילו, מי, דתיים סביבך, כאילו, כל היום איתם, 3 שנים, כאילו, את די מתחזקת. מדהים. מדהים. אז אוקיי, אתה מתחזק וזה, אבל היה רגע שאתה אומר, טוב, עולם האופנה לא שייך לאן שהלב שלי רוצה ללכת? כן, תוך כדי הצבא אני ממשיך לצלם בתור תחביב, הייתי כבר הגעתי לצלם בסוכנות יולי, באמת עם שי ארבל, שבאמת שידך אותי לכל המי ומי. אבל ברגע שבאמת, כאילו, הרגשתי שאני ממש חוזר בתשובה חזק, זה היה לקראת השחרור כזה, הרגשתי שכבר ממש, כאילו, אני חזק בתורה, אני כבר דמדתי את עצמי בראש, כאילו, או לומד, וכאילו, היה לי גם בראש, אני אשתחרר מהצבא, אני מתחתן מביא ילדים, אולי אני עובד עם אבא שלי בנדלן, אבל אני לא רוצה להתעסק באופנה, כי זה באמת, זה לא נראה לי הגיוני שצלם אופנה דתי, זה נראה כאילו, זה היה משהו לא... אין דבר כזה, לא הכרתי משהו כזה לפני, זה היה משהו לא הגיוני. אז רציתי לרדת מזה. אמרתי, אני ארד מזה, באמת כמה אנשים די דחפו אותי, אמרו לי, תנסה, יש לך כישרון, אתה עוד שנה שנתיים הפך להיות הצלם על, כאילו, אל תוותר. ואז זה היה את הרגע הזה שבאמת לפני השחרור, אז הבנתי שכולם כאילו יוצאים עכשיו לחופשות שלהם, כאילו הם יוצאים, משתרים מהצבא, נוסעים לחו"ל, לחופשות כן. טיולים כן. וכו'. ואני אמרתי, טוב, אני אקח את השחרור הזה, אקח 3 חודשים של לעשות ניסיון. אמרתי, אני אקח, בשביל שאני אוכל לישון בשקט בלילה, אני אעשה גדרים של צניעות שמתאימים לי, שאני ארגיש את זה בנוח. אמרתי, אני אעשה גדרים של צניעות מסוימים,
נעשה ניסיון של 3 חודשים, כאילו, כולם בחופשות במילא, אז אני עכשיו עושה ניסיון בבית, כאילו, נעשה ניסיון 3 חודשים. והשתחררתי, עשיתי את הניסיון הזה, באמת ראיתי את יד השם, כאילו, ראיתי שוואלה, השם, כאילו, 3 חודשים האלה לא נגמרו עד היום, כאילו. מדהים. ממש. מדהים, מדהים. טוב, אז באמת צילמת את כל הכוכבות פה בארץ וזה, ולפני 2 קיבלת פנייה מאוד מפתיעה מכוכבת בחו"ל, מה תספר על זה? זה היה כבר כאילו, בטיפה לפני זה התחלתי כבר להיכנס לעניין של הניו יורק וחו"ל וזה, אבל באמת היה לי לפני באמת 1.5 שנים בערך את קריסי טיגן, שבאמת כוכבת, נחשבת כוכבת על בלוס אנג'לס, וכאילו קמתי בבוקר למייל כזה קריסי טיגן. אז ישר קפצתי. איך היא שמעה? איך היא... זהו, צילמתי מישהי שבעבר הצלמה איתה לספורט אילוסטרייטד, שתיהם היו בשער, בקאבר, כאילו, לא צנוע. לא, אתה צילמת? לא, אני צילמתי. פחות בספורט אילוסטרייטד? פחות, אז נינה אגדל. צילמתי אותה בניו יורק, הסוכנות שלה באליט, והיא ראתה את התמונות האלה באינסטגרם של נינה, ואף על התמונות ברוך השם. וקיבלתי אימייל שהם רוצים תמונות אחד לאחד כמו של נינה. וואו. בלי ידיעה שזה כאילו צנוע וזה, פשוט אהבו את התמונות. אז לא היית צריך להגיד, אני מצלם צנוע. לא, כי פשוט הם שלחו לי רפרנט של התמונות שהם אהבו של נינה, תעשה לי כזה. גדול. כן. זה מדהים, כי גם כשמכירים אותך ויושבים איתך, אז אתה לא... יש אטיטיוד מסוים של צלמים, אני מכירה, עבדתי מלא, זה כאילו, זה קצת יותר בחוץ, זה, אתה יותר... כן, מוחצן, אתה, יש לך את השקט הזה, יש את ה... אתה מצליח לשמור על ה... על עצמך האמיתי. אני לא שקר, ניסיתי איזה כמה רגעים להיות מוחצן, ניסיתי כאילו להיכנס לאווירה האיפסטרית הזאת, צלם איפסטר, כאילו, יש את השם טל אבודי, זה נשמע כאילו, גם יקרתי, גם נשמע כזה מגניב, המגיע לסט, אומרים לי, אתה טל אבודי כאילו? זה אתה? כן, זה אני טל אבודי כאילו. ניסיתי, אז כן ניסיתי לצאת מהביישנות שלי, מה זה, אבל כאילו, זה אני, הבנתי שכאילו, כמה אתה יכול לשחק יום יומיים, כאילו, אתה שחק עצמך, איפסטר, אתה לא איפסטר. נשמעתי רגע, כאילו. אז הבנתי, אני זה אני, כאילו. כמה שבסט, ביום צילום, אני בסט, אני לא הילד הביישן, אני נכנס לזה, כאילו, לא, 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 אתה יודע בדיוק לנהל את כולם ולהגיד הכל כמו שצריך, אבל נגיד בבין לבין, אז אני... טוב, זה לא חוכמה אולי כי כשאתה עם אנשים דתיים, אז באמת השיח הוא דתי, אז אולי אתה מרגיש יותר בנוח, אבל אני מנסה לדמיין אותך על סטים שהם, השיח הוא אחר בבין לבין. מה אתה עושה? כן, בדרך כלל יש רכולים נחמדים. אז אני לפעמים כזה בורח למחשב כזה, לרטש את התמונות תוך כדי, או לעבוד על התמונות. כן מנסה להשתלב איתם גם. שמי, יש לי כבר חברים מהתעשייה, אז כאילו, אני כן מאפר ומעצב שיער וזה, אני איתם בקשר, אז כן מדברים, אבל... לפעמים מצאת את עצמי כן, כאילו, בזמן שהם מדברים את המי ומה, אז אני כאילו לפעמים יושב די בצד כזה. כן. אבל בסדר, בחירה שלי. ברור. כן. בוא נדבר על הקורונה, בוא נפתח את זה, טל, כן. מה קרה? אהלן קורונה. אהלן קורונה, כן. הגיע, ואתה, בום, חוטף משבר. כן. האמת ששני איפה שהתחיל הקורונה, היה לי פרויקט ענק, ענק בלוס אנג'לס, כאילו, היה לי כמה פרויקטים, זה היה כמה כזה, זה היה שילוב, כאילו, השם הביא לי שילוב, כאילו, מיקס. שנה לפני הקורונה הייתי באמת 3 חודשים הכנה לימי צילום, מה זה חזקים. וואו. כן, הייתי ציוד כאילו במטף כספי, אמרתי, אני עכשיו עושה את הפרויקטים הענקים האלה, אני משקיע 3 חודשים של הכנה לפני. שבוע לפני הצילום כבר הבינו כאילו שהעניינים מתחממים, זה כבר היה במרץ, הבינו שהעניינים של הקורונה מתחממים, הקדמתי את הטיסה, כאילו אמרתי, אני לא מפסס את הפרויקטים האלה, אני טס. יום לפני כאילו טסתי, ב-24 שעות כאילו הקדמתי טיסה כאילו, טסתי. הגעתי לשם וממש ימיים לפני הצילומים, וממש הקורונה החריפה. רצו לשלוח לי מעצבת רופא למלון שיבדוק אותי, כי באמת לא הבינו מה זה. אמרו, נשאר לך רופא למלון שיבדוק אותך. ואחרי כמה שעות קיבלתי עוד מייל מהם שאמרו, כאילו, שמע, אחות שזה דוגר אצלך הקורונה, אנחנו נאלצים לדחות את הצילומים. וזה הרגע של משבר מאוד חזק אצלי, שכאילו, כל ההכנה הזאת חיכיתי ושתקתי, לא אמרתי מה אני מצלם, מי אני מצלם, מה זה, כאילו, היה לי ממש התרגשות גדולה. אני זוכר שקיבלתי את ההודעות שאיך לצלם את מי שאמור לצלם, אני ואשתי קפצנו בבית, כאילו, התחלנו לרקוד בבית, כאילו, חמולה. ואז ברגע שכאילו אני במשבר, אני יושב בלעין, טסתי כבר ללוס אנג'לס, כל ההכנה של 3 חודשים האלה, אתה כאילו מקבל את ההודעה שכאילו דוחים את זה, אתה לא מבין גם מה זה, יש את הבעלה של הקורונה, אתה כאילו ממש נכנס לזה. וחזרתי לארץ לבידוד של שבועיים כמובן, בלי המשפחה, אז אני ממש נכנס למודע הדיכאוני הזה. לחור השחור הזה. גם הכסף שבזה, גם התהילה שרציתי, גם הזה כאילו, גם זה היה כאילו קידוש השם שתכנתי לעשות. כל ביחד, אתה נשאר לבד בבית. ואז 4 חודשים אתה לא יוצא מהבית. כן, לקחתי את זה, נראה לי זה גם העניין של אגו, כאילו הרגשתי כאילו, גם פחדתי מהקורונה כמובן, מהיותי חרדתי,
וגם כאילו הרגשתי, כאילו, היום אני אומר שזה היה ממש אגו רע ולא נעים. כי הרגשתי כאילו בלב, אני אמור להיות שם עכשיו בלוס אנג'לס, כאילו אני אמור לעשות את זה ואת זה ואת זה, עכשיו כאילו מה, אני כאילו תקוע בישראל. עד שהבנתי, כאילו, תשתחרר מהאגו שלך, מה אתה כאילו, יש פה משהו רציני בעולם, משהו פה מתחולל ואתה תקוע בעצמך. וגם היה לי טלפון מאמא שלי אחרי 4 חודשים שהתקשרה לי בוכה. טל, צא מהבית, בבקשה, כי התקשרה לי בוכה. כן. כי זה כבר היה טומאץ', כמה אתה יכול להיות בבית, ממש? בדיכאון שלך, ואתה כאילו גם קולט. מה, יצאת? כן, אתה גם כאילו, כאילו קלטתי איתי את כל השלוש בנות ואת אשתי, כאילו נכנסתי איזה ארדקורט, כאילו היו איתי 4 חודשים בחגיגה בבית. וואי וואי. אז אמא שלי באמת התקשרה אליי בוכה ואמרה לי, צא מהבית. אמרה לי, אני, מה, אתה רוצה יום צילום בשביל הכיף? אני אשלם לך את היום צילום הזה, רק תצא מהבית. וכשקח את הדברים שלך, צא מהבית, צלם משהו בשביל הכיף, צא. תתחיל להרגיש את התעשייה עוד פעם. התרגש לצלם, באמת, זה קבעתי כמה ימי צילום בשביל הכיף, כאילו, באמת, בשביל לחזור לזה. ובאמת, תודה לי לדרבון של אמא שלי ואשתי, שישבו עליי, באמת, גרם לי לצאת, וגם ההבנה והידיעה שבאמת יש פה משהו גדול שמתחולל, וצא מה זה שלך. טוב, זה טוב לצאת. יצאת. ברוך השם שיצאת. עדיין שומר על כל הנחיות. עדיין היסטרי, אני עדיין מת מפחד. אבל השתחררתי, לא, כאילו, זה שיצאתי מהבית, זה כבר ממשיך, ראיתי את אוויר העולם. כן, נכון, העולם המשיך, ראית? העולם נושם בחוץ. נושם, נושם טוב. אתה חושש להתחזק עוד ועוד, ואז אולי זה יבוא על חשבון העבודה? להפך, אני תמיד בשאיפה להתחזק עוד. כאילו, מבחינתי, כאילו, התחזק, התחזק, המקסימום... אני תמיד אומר לעצמי, כאילו, ברוך השם שאין לי את הלחץ פרטי, הקדוש ברוך הוא זה המקום ראשון, זה הפייבורית שלי, כאילו. העבודה זה המקום שני, שלישי, כאילו, אחרי המשפחה, אחרי הזה. אז אם אני מבין שאני מתחזק, אני מבין שזה כבר לא מתאים לי, אז אני מבחינתי מבטר. כמה שזה נשמע רע אולי לאנשים, כאילו, מבחינתי, העולם הבא שלי הרבה יותר חשוב מאוד, כאילו, אנחנו פה באים לתיקון, לעבוד על עצמנו, ואם אני מרגיש שזה כבר לא מתאים לי, אז אני אשחרר, אני מרגיש שאני עומד בחס ושלום באיזה ניסיון או משהו, כאילו, אני אוותר. אנחנו באמת פה בכל מהלכים, אנחנו בסרט כזה, הכנה לעולם הבא. אז כאילו, מה זה החברות תמונה? מגיע לקודש ברוך הוא יגיד לי, כאילו, מה, צילמת את בר רפאלי? צילמת יפה, כאילו, מה הוא... צילמת מאוד יפה. זה לא מעניין. נכון. אז מה השאיפה הכי גדולה? להיות בריא, להיות עם משפחה בריאה, ולהתחזק עוד, תמיד בשאיפה להתחזק. אם אתה לא ממשיך להתחזק, אתה רק יורד למטה, כאילו. ומה בעבודה? בעבודה נמשיך לקדש את עצמיות, להראות שאפשר לחולל, להגיע לשערים ולמקומות הכי גדולים בעולם, כאילו, בצניות, להראות שזה עובד, שכל מי שמע לך בדרך, שזה לא יעבוד, לא, גם להוכיח להם וגם להראות שוואלה, הצניות כן מוכרת, הצניות עובדת, זה לא... תשתנו, העולם משתנה, 2020. יאללה, כן. אני איתך, אני בשינוי. טל, תודה רבה. תודה, תודה לך. תודה, תודה שבאת נפי. ופתחת, ואני בטוחה שזה חיזק הרבה אנשים. ותודה רבה גם לכם, שיהיה לכם לילה טוב.